הריקוד הבא שלנו, החיננית, ריקוד של ינקה ללוי. אנחנו מתחילים הפנים למרכז המעגל, שהבת מימין לבן. פתח סקל פעמיים. פתח סקל, פתח סקל, ואז סיבוב בשלושה צעדים ימינה ומסיימים פנים אל פנים. סיבוב, שתיים, שלוש, פנים אל פנים ואצבע צרידה אליי. הפנים אליי, שמאל בשהייה, ואותו דבר שמאלה, סיבוב שמאלה. שלושה צעדים. אליי ועד בצרידה, וחוזר שנית, ופתח, סקל ופתח, סקל לאט, סיבוב, ושתיים, שלוש, ואחת, בואי ניקח את זה שוב, ופתח וסקל, ופתח וסקל לאט, אחת, ושתיים, שלוש, אחת, ושתיים, שלוש. החלק השני של הריקוד, אנחנו סיימנו פנים אל פנים, ברגל ימין צעדת כפיפה לאחור ומחליפים מקום, כפיפה לאחור, מחליפים מקום קרוב בשני צעדים, וזה חוזר שנית, לאחור, החלף מקום. אנחנו על קו המעגל, על קו המעגל, ואז שמים את יד ימין על כתף שמאל של בן הזוג, וברגל ימין עושים, שימו לב, הסתכלי גם את, עברת משקל, הרם עם נייה, ובשני צעדים מחליפים מקום, וזה יחזור שנית, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. יש לנו כאן... המשקל המוזיקלי הוא חמישה רבעים, יש כאן בתיבה, שימו לב, ימין ומשקל שתיים, שלוש, ארבע, חמש, משקל שתיים, שלוש, וכל החלק חוזר לאחור, החלף מקום, לאחור, יד לכתף, משקל שתיים, נהיה, ארבע, חמש, משקל שתיים, נהיה, ופנים למרכז, הכל מההתחלה עם המוזיקה בבקשה.